אנחנו עושות את אתגר סוכריה הרגילה, רק עם תפוחים. יאללה, אז תסתובבי. זה הרעל שלי. את יכולה. זה הרעל שלי. יאללה. יאללה. ניצלת. אני הפסדת. מה? עושים עוד הפעם ולרוני יש נקודה. יאללה, סתובבי. אני טוב. את יכולה. יאללה. אני? כן. ניצלת. ניצלתי? ניצל. עכשיו אנחנו עושים 2 ולרוני יש 2 נקודות ולי זה מוזר. יאללה, סתובבי. זה מוזר בשתיים. סתובבי כבר. את יכולה. סתובבי. רגע, תראו. נפסד. הפסדת.